סוארז עם טעות לא אופיינית, זה עדיין לא נגמר, אל קיים, וברונו, וברונו בועט! ברונו! איזה שער גדול! וסלאח עשה מרואה, כדור ראשון ברשת כמאמן! שוקרני עבד אל האגף עכשיו הכדור עושה פנימה זה 2-0 קוראים לו ברונו קוניה והוא עושה את זה קריית שמונה בדרך לניצחון אחרי נגיחה מצוינת נכון שהפועל תל אביב תקפה בדקות האלה יצאה יותר אבל במתפרצת הזאת נתן כדור מהסדרת של גאל בפולס לבריו כיפה רצועה בי כואב טוב אבל קוקיירס מחסה אותו מצוין בין עכשיו ברונו קוניה לוקח את הכדור וזה אחרי הטופס לקריאת שמונה ישר בסד השעורי בדקה 35 כדור מצוין לברונו קוניה לוקח את הכדור הטעיה יפה לברק לוי והכדור הזה עם הכדור הזה פדרו סוגר אותו הכדור נשלח לאופי מזרחי מה עושה אופי מזרחי מול איינוגבה עודף איזה בולה של איינוגבה עובר את הראשון את השני קוניה עדיין קוניה בועט את הכדור לחוצה ברונו קוניה מצב מסוכן רצה להכפיל הגנה אישית ראינו עכשיו במהלך ההתקפה הקודמת ברונו עבד הוא לא מגיע לכדור ברונו מגיע ברונו בועט היה טוב
שוב התקפה ראויה, הכדור נכנס מהאגף, ברונו מגיע מקו שני לכדור החוזר, מחטיא אך במעט. איך אני עם האופטימיות? קוניה, מנסה לעבור, עובר כמו שצריך. קוניה, עדיין, לבד, ממחצית המשחק, במגרש. ברונו קוניה עובר את כולם, קוניה! וואי, אם היה עושה את האחד אפס, היה יכול להיות שער העונה. קוניה חוטף כדור מהאמצע, עובר את כולם, קצת מסתבך בסוף, מרים את הראש, בועט, חזק, חזק, החוצה. קיים. קוניה. זה להכניס כדור טוב לאחמד עבד. We'll be right back.
Số lượng bóng áo lính có được vị trí cao nhất ở V-League 2020.